אקולייף, חיים ירוק. בשבוע שעבר צוין ברחבי העולם ליל הטלף, שנועד להעלות את המודעות של כולנו לחשיבות בעל החיים החמוד הזה שנמצא בסכנת הכחדה. ביום שבת הקרוב תציין רשות הטבע והגנים את יום הנשר הבינלאומי, מלך העופות, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לבן רוזנברג, אקולוג מרחב כרמל ומנהל חי בר כרמל. צהריים טובים. צהריים טובים. מה שלומך? טוב, תודה. בדרך כלל ימים בינלאומיים למען בעלי חיים מצוינים כשהמצב שלהם לא מזהיר, אז מה מצב הנשרים בארץ ובעולם כולו? אכן לא מזהיר. אכן לא מזהיר, עד קשה. בארץ אנחנו מדברים על מין בסכנה שמספריו הולכים וקטנים ברחבי הארץ. וחשוב מאוד להעיר את מודעות הציבור במלך העופות, עוף מרשים, עם תפקיד חשוב בטבע, הסניטר של הטבע, זה שמנקה. המלך שמנקה. ובוא נספר שחי בר כרמל דואג לגידול בעלי חיים בסכנת הכחדה, לא רק נשרים ועופות דורסים, גם ליחמור הפרסי ולאייל הכרמל, וכמובן שאתם דואגים להשיב את אותם בעלי חיים לטבע, אז מה אתם מתכננים לנו בשבת? בשבת, כמו שאמרת, אנחנו בעצם מתחברים ליוזמה בינלאומית של יום הנשר הבינלאומי, ואנחנו פורסים ברחבי החי בר תחנות מידע נושאיות בתחום הנשרים, גם על הביולוגיה של הנשר וגם על הבעיות שיש למין הזה בארץ ובכלל בעולם, על פעולות הממשק הנרחבות שאנחנו עושים לטובת המין הזה, מתחנות האכלה ועד משדור וגידול של גוזלים והגרעין רבייה, יהיו גם סדנאות יצירה לילדים, וגולת הכותרת תהיה שחרורי נשרים אל מול הקהל. יפה. אנחנו בעונה הזאת מתחילים בעונת הניטור, אנחנו בעצם לוכדים את הנשרים, בודקים את מצבם, מסמנים אותם ומשחררים אותם, אז אנחנו נעשה את זה בשבת הזאת עם הקהל. אז לכו ותראו את זה. ומחזה מרהיב. תגיד, יש סיבה, יודעים, למה הם בסכנה כזאת ולמה הם נעלמים? הרבה בגללנו, בעיקר בגלל האדם, בגלל הרלות, בגלל פגיעה באתרי כינון, צייד לא חוקי, התחשמלות. אלה הסיבות העיקריות, פגיעה בבית הגידול ובכינונים, ופגיעה ישירה בפרטים עצמם, כמו שאמרתי, עם הרלה ועם צייד לא חוקי, התחשמלויות. אז תשמרו, תשמרו, לצוד נשרים, מה יוצא לכם מזה, ולהרעיל אותם, מה מזה יוצא לכם, אז תשמרו, הטבע שלנו זקוק לכל בעלי החיים האלה שנמצאים בסכנה, ולא רק לנשרים, אלא בכלל, לכל בעלי החיים שנמצאים, לכל בעל חיים בטבע יש תפקיד. תשמרו עליהם. בסדר, אז אתם מוזמנים ביום, ליום הנשר בחי בר כרמל ביום שבת הקרוב, בין 10 בבוקר. משעה 10 ועד 3 בצהריים. אם אתם רוצים עוד פרטים, אתם מוזמנים לאתר רשות הטבע והגנים להיכנס ולראות. בן רוזנברג, אקולוג מרחב כרמל ומנהל חי בר כרמל, תודה רבה לך ושיהיה נחמד. יום טוב. יאללה, ביי. ביי.